המלך שמה אדום תנצח. וגם בגלל שהחריבה בתי כנסיות ובתי מדרשות הפרסים. אבל הגמרא מספרת שיהיה מה? מלחמה בין פרס לאדום. רק המחלוקת מי ינצח. ומי ימשוך את מה את ארצות הברית למלחמה? תימן. החות'ים. אז הגמרא אומרת תימן. מה הקשר תימן ל... מלחמה עם פרס. עכשיו אתה מבין פתאום איך... מה? תימן. והגמרא קורא לתימן, איך היא קורא לו? צעירי הצון. צעירי הצון. איזה דבר זה? מי זה? איפה באתם? איך הם לא פוחדים פתאום? בדיוק. זה פרס. כן, הם השליחים. זרועות. הפרוקסי. פרס. עשרה קבים של גבורה ירדו בעולם, תשעה קיבלו פרס, אחד כל העולם. וואו. מבחינת גבורה, הם הכי גיבורים בעולם, פורסים. עשרה קבים של עזות ירדו לעולם, תשע לקחו ישראל, אחד כל העולם. עם ישראל עזים שבאומות. הפרסים גיבורים שבאומות. שאמרת, זה השיעור שלמדנו, שיעור שעבר, אתם זוכרים? מה זה גלות מצרים? מצרים הם סמל לגוף. נכון? הגויים הם הגוף של העולם, עם ישראל זה הנשמה. גלות מצרים, כתוב ראש גויים, מצרים. לכן כשאתה רוצה לתאר את גויים, קוראים להם מצרים. והגויים זה הגוף. לכן עם ישראל היו בגלות מצרים, היו בגלות הגוף. ומה קורה שאנחנו בגלות הגוף? שקורה משהו, הגוף לא יודע לתרגם אלוקות. הוא מתרגם מקרה. החלקת על פחית, זה הפחית. חטפו לנו את הילדים והכל זה מי זה? זה הצבא וביבי. אז אתה לא מדבר עם השם, זה נקרא גלות הדיבור. תראה, הם לא דיברו על השם בכלל. הם יודעים לתאר למה, כי הם בגלות מצרים. הם מתארים רק גוף. רק עולם הזה. הם לא מזכירים את השם פה בכלל, אז אין תפילה. אין תפילה. זה בוחרי לא זה. תעבור. חסד, חסד. זה, תדעו לכם, למרות שהתקשורת כולה מבלבלת את העם, כל העולם קראתי לי. הם לא מזכירים את השם, אבל העם כן. העם מזכירים את השם, העם יודע. והשם עושה את זה, אתה מרגיש שהשם עושה את זה, שיהיה צמאון לדבר השם. וישלחתי רעב בארץ, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם נשמוע את דבר השם. התקשורת בונה שיהיה רעב. לא מזכירים, לא מזכירים, נו, דברו על השם קצת, הנה תראה, נהיית רעב, נהיית רעב, מי גרם לך? הם, שהם לא מזכירים בכלל, נוצר רעב. כן? תראה איך התעצבנת, מלא בבית התעצבנו. הם מרגישים, חוזרים על הדיבור, מזכירים זה, מביאים לך עוד משוגע שידבר כל היום. טוב, תדבר קצת על בורא עולם, תגיד בוא נתפלל, בוא נעשה שום דבר. והנה אתה כועס, אתה יודע כמה כאלה? והנה, מי זה אלה ב... אינטרנט שזה מקום חמישי בקסות התהילים. בגוגל, כן. מי זה העלה את זה? מי אמר את זה? מישהו. מי אמר? אתה רואה אנשים חיפשו לראות מה העם עושה. מצאו. אומרת יונה שלא מנשבת בכנפיה נופלת. עם ישראל נמשלו ליונה. שעם ישראל לא מנשבים בכנפיים. מה זה הכנפיים? כנפי יונה נחפה בחסף ועברותיה בירקק חרוץ. אומרת הגמרא, עם ישראל נמשלו ליונה והמצוות לכנפי יונה. שהכנפיים, כנפי יונה נחפה בכסף. כלומר, המצוות הם המגינות על היונה. איך יונה מגינה על עצמה? באים לטרוף אותה עם הכנפיים, היא בורחת. ושהיא רבה עם מישהו אחר עם הכנפיים. מה יונה? כנפיים אילו מגינות עליה? אף מה?
עם ישראל, המצוות מגינות עליהם. ברוך הבא, ברוך הבא. המצוות מגינות על עם ישראל. כל יונה שלא מנשבת בכנפיה, נופלת. לכן עם ישראל צריכים כל הזמן להיות עסוקים במצוות. להיות עסוקים במצוות. כל הזמן להיות עסוק במצוות, לרדוף אחר מצוות, לעשות עוד חסד, עוד עזרה, עוד בימים הקשים האלה. כן, ימים קשים עוברים על עם ישראל, פחדים, כל מיני אנשים נכנסים לפחד, אתמול בלילה מלא אנשים התקשרו הרב, מה עושים? 9 מיליון איש אתמול היום בחרדות. מסכנים, חרדות. לא, בכלל, כל המדינה הייתה אתמול ב... כן, מאוד פחדים, אנשים פחדים, מישהו גם לא שם לב שהוא מפחיד את הילדים שלו, הוא מכניס את הילדים ללחץ. אישה פתאום מדברת בקול שהיא פוחדת, ילד שומע עם אמא פוחדת, מה אני? נכנס ללחץ, מה היה? לכן, מה יעשה אדם וינצל? אדם שרוצה להינצל רק תורה וחסד. אדם שעוסק בחסד, אתם זוכרים את שתיים שהיו בשואה? זוכרים? שתיים היו בשואה. אחד, כל הזמן דאג להשיג תפוח אדמה שהוא לא ימות מרעב, וללכת שלא יראו בו, ולהשיג סמיכה שהוא לא יקפה מקור, ולהתחבות, וזה... כל החמש שנים הוא עבר גיהנם. השני, שואלים אותו, תגיד, איך היה בשואה? היה קשה מאוד להשיג תפוח אדמה ליוסי, לתת לו שלא ימות, והשגנו פה סמיכה, וגנבנו שם המים, נתנו לזה. כן, אבל מה היה לך בשואה? אז תשמע, זה התפוח, פעם השגנו תפוח, וחילקנו אותו לארבע, נתנו לארבע אנשים. כן, אבל מה עם השואה? זה השואה שלו, לתת, לעזור. הוא בשואה והוא לא הרגיש שואה. בשביעי באוקטובר, כמה אנשים נהיו חיים מהשביעי לאוקטובר. נתנו, עזרו, הלכו, מסרו נפש, ירו בזה. השביעי באוקטובר אצלו זה אסון או שזה גדלות? גדלות. גדלות. הוא בשבילו זה שואה, זה בשבילו גדלות. זה עסק בנתינה. הלך ועסק בחסד, הוא נעלם. כשאתה עוסק בלעזור לאחרים, אתה נעלם. הבעיה לידך ואתה לא מרגיש אותה. הרוצה להינצל ממלחמת גוג ומגוג, מחבלו של משיח, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. תלמד ותעסוק בגמילות חסד. אתה תיעלם. כן? שני באוקטובר היו כאלה שדאגו איך להתחבות ואיך להיות בזה ולראות טלוויזיה ומתי יבואו אלינו וקיבלו פחדים. והיום הזה הוא כמו שואה בשבילהם, קוראים לו השבת השחורה. ולמרות זאת היו כאלה שהלכו ועזרו ותמכו והצילו עוד ותרמו פה והלכו לזה וירו בזה ולקחו נשקים. אלה בשבילהם זה היום שהרים להם את החיים. מאז הם נהיו מה? גיבורי ישראל. אותו אחד נכנס דיכאונות מאותו יום ואותו אחד נעשה מלך מאותו יום. זה עסק בחסד וזה עסק בעצמו לשמור על עצמו. כמה זהירות אדם בשעת צרה. כל הזמן תתעסק בלה, אתם זוכרים את ההוא שהיה בתוך החדר האטום? אבא עם שתי ילדים? כן. הוא ישר חילק להם תפקידים. אתה מה? כן. שומר על האחים שלך הקטנים? אתה זה, אתה זה. כל הילדים שלו יצאו מה? גיבורים. למה? הוא נתן לכל אחד תפקיד לעזור למישהו, הוא הכניס אותם לחסד. וכל הקריינים חיפשו אצל עם ישראל, תגיד לי, איך עברת את זה? מה איך עברתי? בטח, אני עזרתי להוא. כן, אבל מה, איך הרגשת בלב? כן, אז אני עזרתי להם. לא, אבל מה, אתה לא מת מפחד? תמותי את מפחד, מה את רוצה? אבל לא, מפחד כזה, צריך שיקרה לך מה, לא נשמה. אם אני לא עסוק במה, בחסד, כן. אבל אני עסוק בחסד, לא כמוך יושבת פה ורק מה מפטפטי. אני עסקתי בלעזור, אז אני לא הרגשתי כלום. עובר לידך. שביעי באוקטובר עובר לידך, ואתה גודל ממנו. השואה, חמש שנים עזרתי לאנשים, נהיה גיבור ישראל ולעזור. ומה עם הפחדים? איזה פחדים? אני עזרתי לאנשים. מה זה כוח של חסד? תראו מה זה כוח של נתינה? מה זה כוח של נתינה? אני היום בבית כנסת בבית אבות בחולון, שיעור שמה, גמרנו את הספר אהבת חסד. עשינו סעודה עכשיו, ואמרתי להם, במקום סעודה היינו צריכים לעשות פה תענית, שגמרנו את הספר. צריך לא לעזוב את הספר הזה, חסד. אמרו לי הרב, אחרי הספר הזה השתננו לגמרי, נהיינו אנשים אחרים. הם אומרים, אנחנו הולכים למקומות של תורה, אנחנו מרגישים שאנחנו יותר טובים מהם. הם מרגישים שאנחנו מעליהם, יש לנו משהו שאין להם. בן גוריון, שסיימנו את הספר, היה איזה 1-7 שנים בתשובה. אמר לי הרב, עד היום הייתי דתי. היום שסיימנו אני מרגיש שאני יהודי.
יהודי, אתה מרגיש, אתה כבר מעל, מעל הכל. רבותיי, אדם יכול להתחתן עם מיליון נשים. מה פירוש להתחתן עם מיליון נשים? כתוב שאישה נקנית בביאה. כסף, שטר או ביאה. אפשר לקדש אישה בכסף או בשטר. הרי אין מקודשת לי בשטר הזה. או בביאה, בעל היה מקדש. אסור לקדש בביאה. אותו דבר, אדם, גם אמרנו, אתם זוכרים, בשיעורים שלמדנו על שלום בית, אתה רוצה לקדש את אשתך, אתה רוצה לקנות אותה בביאה שאתה בא הביתה. הזמן הראשוני שאתה בא הביתה, איך אתה נכנס הביתה, איך אתה מאיר פנים בבוקר או בערב שאתה מגיע, ככה אתה קונה את אשתך. אותו דבר עם כל בני אדם. אתה רוצה לעשות צדקה יותר מאשר מכסף, שאני נקנית בכסף. כסף זה כיסופים. אתה רוצה שאשתך תהיה נחשפת אליך, תקדש אותה בביאה שאתה בא הביתה. הכוונה, תאיר פנים. אדם יכול להאיר פנים ולהיות בעל צדקה הרבה יותר ממי שנותן כסף. מי שנותן צדקה מתברך בשש ברכות. מי שנותן מאור פנים, אם תפק לרעב נפשך, זה מאור פנים, זמן להקשיב לו, להתבונן אליו, לתת לו יחס, 11 ברכות. וזה לא 6 מול 11. 6 כוכבי לכת היום מסייעים לך אם נתת צדקה. ו-11 מזלות, כל מזל עשוי מטריליונים של כוכבים עוזרים לך היום. תראה מה זה, שאתה מאיר לאדם פנים, נותן לו מהנפש שלך. אני זכיתי בבית כנסת אצלי, אני הרב של הבית כנסת יושב פה, והפתח של המקלט הוא פה, יורדים מפה. כל מי שיורד, רואה אותי קודם. אז כל מי שיורד, אני מאיר לו פנים, חייך לו. אז אני זוכה גם בשבת, מה? לחסד, וחסד יותר גדול מצדקה. ואני כל מי שיורד, אני מאיר לו פנים, זוכה למה? דבר גדול. והוא נכנס מואר פנים, יושב. פעם בא אליי, אחד אומר לי, הרב, אתה לא חושב שזה יותר מדי? הרב, צריך שיהיה לו גם כן קצת מה? קצת מורה, שיראו ממנו. אמרתי, דע לך שהשטן יתגלם בך, יתעבר בך עכשיו. השטן מת, הוא רואה, הוא הולך מה? מעציב אותם כל היום, עד המדרגות הבחור עצוב. רואה אותי, אני מאיר לו פנים, הוא שמח, השטן מת. מי זה הולך פה, מה? מאיר להם פנים. אז הוא בא אליך כמו תלמיד חכם, הרב, אתה לא חושב שצריך מה? קצת שיהיה רע? ננסה שתפסיק מה? להרוויח חסדים, להאיר לאנשים פנים, לתת לו הרגשה מה טובה, שאוהבים אותך. כמה זה חשוב, אדם גדל עם האור פנים. כי באור פניך יהלכו. כן, למה אישה צריכה הרבה מאור פנים? אתם לא יודעים איזה טעות גדולה יש במאמר הזה. אדם חושב שאישה צריכה הרבה מאור פנים, חס ושלום. אישה לא צריכה יותר ממך. כמה מאור פנים חשוב? זה לא שאישה צריכה יותר מאור פנים. כשאתה שמת לטבעת, אמרת, הרי את מקודשת לי בטבעת זו. אף אחד אסור לך להאיר לו פנים חוץ ממני. אתה הולך לעבודה, כולם מאירים לך פנים, מה ענייני משה, מה איתך יצחק, רוצה קפה, זה, מה איתך וכו'. אנחנו מקבלים מאור פנים. אבל אישה, קשרת אותה, רק אני. זה לא שהיא זקוקה לי יותר. היא פשוט מה, היא מוגבלת, אתה הגבלת אותה. אתה יכול לקבל מה שבא לך. היום נשים שעובדות מקבלות מה, מאור פנים בחוץ, היא לא צריכה אותך. אתה צריך לבקש ממנה לתת לה מאור פנים, להתחנן שהיא תרצה אותך. כן? למה? אישה לא צריכה יותר, בסך הכל בגלל שקבלת, קבלנו אותה, היא כבולה לך, אז תמלא את מה? את מה שאתה מחויב. המאור פנים הזה מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. אני היום כתבתי לאשתי פתק יפה ונתתי לה עם 1,000 שקל כזה במעטפה, וחשבתי מתי לתת לה את זה, בערב החג או לתת לה את זה עכשיו. אמרתי, למה עד ערב החג? כל הזמן הזה היא יכולה להיות שמחה עד ערב חג, למה תיתן לה עד? אני נותן לה, מישהו מרים טלפון. הרב, קניתי לאשתי זהב, לתת לה עכשיו או לתת לה בערב? אמרתי לו, תראה צדיק, אני עכשיו נתתי לאשתי, גם אני חשבתי כמוך, ערב חג, או אמרתי, למה לא תקדים, שמח אותנו? הוא אומר, בגלל זה חשבתי ככה, בגלל זה התקשרתי, יש מצווה לתת בחג, אז למה לחכות עד החג? כן, נכון? תן עכשיו. להפך, יהיה לה מרץ לנקות את הבית יותר טוב.
כן, הכל. לא רק ארץ, אתה יכולה לגנות דברים, עד אחד, היא מתלהבת, רואה את זה, רואה את זה. בעל הבעל כזה, בעל כזה. נגלה לכם סוד. קשרו אליי זוג מבוגר, מבוגר, 60, בוכרי. אז היא התחילה לבכות, הוא לא זה, הוא לא זה, והוא קצת נמאס עליי, ופה או שם. עד שהוא יבוא מהר, אני אמהר. אמרתי לה, דיברת, תתחילי לגעת בו קצת. את תתחילי. הוא יתלהב, הוא ייגע בך, וזה, מהנגיעות יהיה לכם שמחה בבית. היום בבוקר התקשרה, אמרה לי הרב, מה הוא רצה, דגדוגי? מה, מזה נהיה, גבר נהיה שמח? אמרתי לה, כן. מה זה? אז כל הזמן אני דגדג אותו. נהיה צעיר. כן, שוכחים. כן, אמרתי את זה לגבי איזו אישה התביישה. אמרתי לה, גברת, אל תתביישי. תשמחי. גם זה, רבותיי, גם זה. אדם שוכח מהדברים הקטנים האלה. תעשו כל בוקר, אל תצא מהבית בלי זה. בלי הדגדוגים הקטנים. זה מחיה את הבית. שוכח מזה, שוכח, השלום דורך אצלו. מי שכל הזמן זוכר את זה, כל הזמן מה השלום אצלו פעיל. זה אש, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. אש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. לא צריך פעולות יותר מדי. קטנה, חיבוק, נישוק, נגיעה פה, טה טה טה, זהו. זה היא אוהבת יותר מהשאר, יותר מעלה שהתפתח. לא. זה יותר ממה שהתפתח, לא צריך שהתפתח. זה יכול להתפתח עד ערב. נכון? מי שחכם עושה את זה בבוקר, כל היום היא שמחה, כל היום בשמיים, כל היום מאור פנים, גם אם בא לי כוס עליך, היא לא תיכעס. מי שחכם עושה את זה בבוקר, לפני שהוא הולך. מי ששכח, היום תחפה, יכול להיות שתותקף היום. 300 טילים, 350. כן, עם כתבמי. תלוי, זה יהיה מעורב או לא, תלוי מה יבוא. מי שעשה בבוקר, היום לא יהיה לו כתבמים, לא יהיה כלום. הכל יהיה רגוע היום. וזה מה שהשם יתברך עשה דבר יפה, שאפשר למצוא תינוק בסוכריה. ילד יותר גדול, סוכריה על מקל. בחור, אתה נותן לו 200 שקל. אישה, רגיעות קטנות בכל מסתדר. ואדם שלא יודע לנצל את זה, לא יודע לתת לילד הקטן את הסוכריה והגולות, לא יודע לתת לה יותר בוגרת, מה סוכריה על מקל, היותר גדול את ה-100-200 שקל לאישה את זה, אז הוא מפסיד, אתה מפסיד. הסביבה שלך לא שמחה. כשאתה חי בסביבה לא שמחה, אתה לא חי בסביבה בונה. כשאתה חי בסביבה שמחה, אתה חי בסביבה שבונה אותך. אתה רואה אנשים שמחים מולך. אדם שמח, אין לו צרות. אדם שמח, הוא יכול לשדר לך, להכיל אותך. אתה לא תהיה מותקף, כי אדם שמח לא צריך להתקוף, טוב לו. אז הסביבה שלך תבנה אותך. ומי יגרום להם שיהיו שמחים? רק אתה. הילד הקטן עם סוכריה, השני סוכריה על מקל, זה 200 שקל, וזה דגדוגים. סביבה בריאה. אה? בריאה. זה סביבה בריאה, סביבה שמחה היא בריאה. ואדם יכול לדאוג שהסביבה שלו תהיה שמחה. כל הזמן. כל הזמן. אני בבית כנסת אצלי, יש כמה שהם כל הזמן עם פנים למטה וכך. אלה גמרתי אותם. 3 שנים ירדתי עליהם, הרסתי להם את החיים. הם היו מעדיפים למות ולא להכיר אותי. אתה תרים את הראש, אתה לא תעשה פרצופים פה. ואני דורש על זה, והוא יודע שאני דורש עליו. ופעם אחד עזב את הבית כנסת, ובאמצע השיעור הוא קרא לי, אמרתי, יש אנשים שהם בולדוג, הוא אמר, אתה בולדוג. אתה זה, והוא עזב את הבית כנסת, והקהל הלך לקרוא לו, לעשות שלום. הוא אומר לי, הרב, אתה צודק, אני בולדוג. לא יכול, אתה מכיר אותי מגיל קטן. אבל יש בין... אני לא יכול לעמוד בזה, אתה יודע, הוא מסכן מרוב שהוא... אבל אני לא עזבתי אותו, אני לא נתתי לו להישאר בבית כנסת, הוא לא נשאר, אני אהבתי אותו. אמרתי לו, אתה בולדוג ואתה לא תהיה אצלי. או שתחייך, ולא, הוא עזב את הבית כנסת. הוא הלך, והיו עוד 2, הגבאי, הראשי, הגבאי שהביא אותי. גמרתי לו את החיים. אתה תרים את הראש ואתה תחייך, אתה לא תהיה בולדוג. אתה רוצה, לא פה, או אני עוזב או אתה עוזב. אתה לא תהיה בולדוג, אתה לא תהרוס פה את החברה. אדם לא יסתכל עליך ויוריד את הראש והלב שלו יצטמק, כמו נקבה אני. למה אנשים צריכים להיות קורקבן במקום לב? למה הלב שלהם צריך להיות ככה בגללך?
בגלל שאתה לא יודע להרים עיניים, אתה לא יודע לחייך. מי אתה בכלל? מי אתה? אתה היטלר והדומים לו. תרים עיניים, תחייך, תהיה בן אדם. תרים עיניים, אל תהיה עם ראש למטה וככה. מי אתה? מה צריך לעבור לידך לפחן? תרים את העיניים, שלוש היו. שלוש ולא נשאר מהם זכר. אין זכר. אתה לא תהרוס את החברה פה. שלוש כאלה הורסים את החברה. תזהה אותם בבית כנסת, תתפלל להשם שיעיף אותם. או יתקן אותם או יעיף אותם, הם יהרסו פה את כולם. אתה נכנס, רוצה להגיע עם לב שמח הכל, איך שאתה נפגש במבט שלו, זהו, כולם נעשים? מי זה? הבולדוק הזה. תוריד אותו. מרעיל את הסביבה. כן, ממש מרעיל את הסביבה. יש אחד לא מרגיש טוב, לא מאה. אני יש לי... מה עושים עם... הגבאי הראשי אמר לי, הרב, מה אתה? מה, אתה לא פחדת שעשית את זה? אמרתי לו, תדע לך שיטרי. אם אני לא הייתי עושה את זה, היום אתה היית גרוש. אני יודע שאשתו לא סבלת אותו. אני יודע. היא באה אליי, לא אליי. אומרת, הרב, זה נאצי, בחיים לא חייך. איך גרמת לו לחייך? איך? זה בא מהבית ככה, לא? ועכשיו, כשאני עושה את זה, אני מדבר עם הציבור, אז הציבור גם, אני לא מזכיר שמות. אז הציבור מחפשים איפה זה. כולם קלטו אותו, פתאום התחילו, אז הוא קיבל מבטים מהציבור שזה הוא. אז הם עשו לו, אלא שיטרי, תן בריחה, תן חיוך, תן חיוך. עכשיו הוא מתבייש להוריד את הראש, כי איך שהוא מוריד, אני בולדוק. אז הוא ישר מרים את הראש, אתה רואה, נהיה לו, ככה נהיה לו. בשבועות הראשונים נהיה לו הראש ככה. עד שכן, יאללה, תרים את הראש. תחייך, תחייך. אולי לא טוב לו. תן חיוך קצת, תן חיוך. בגלל זה לא טוב לו. אבל לא טוב לו. בגלל זה לא טוב לו. לא, הוא כזה. בגלל שהוא כזה לא טוב לו. יש כאלה, יש להם אופי. תשמע מה אני אומר לך, כמו אח. בגלל זה לא טוב לו. זה כמו שהשירות שאמרה, על הפפר ועזבו פה. תמיד נשאר ל... על הפצעים. זה אנשים שלא גדלו נכון. הפרפר מחפש. לא גדלו נכון. אחרי זה הוא הודע, זה אני הבעיה, אני לא גדלתי נכון. נכון, אז יאללה, תזוז. אי אפשר שהחברה ישבו לידך ואתם חושבים זה עבר לו במאה? זה לא עבר במאה, זה נשאר. כן, אני דורש קצת יותר, ישר הבולדוק חוזר לעצמו. לפחות 40% אבל יש. מה? אחרי, זה לפחות 40%. לא, 40 זה המון. המון? לא, 40 זה המון. אצלו? או בקהל? אני אומר... עליו. עליו, על עצמו. לא, לא, 40 זה נס חנוכה. כן, אני מכיר כזה בן אדם. בן אדם ב-40 זה קשה מאוד. הרב, הוא קשה לו לדבר. הוא קשה לו לפתוח. הוא קשה לו... הוא לא כזה פתוח. הוא כזה סגור, והוא רוצה את כל העולם שיהיה סגור. כן. זוג צעיר כזה, זוג צעיר כזה. הוא לא רוצה חגים שאף אחד יבוא. הוא עושה עכשיו ליל הסדר עם אשתו לב, ואומרת הרב, אני לא רגילה לדבר כזה. שום חג, אני כבר, הנה עכשיו אני אחרי לידה שבועיים, אני רוצה את פסח מישהו, הוא אומר לי לא. פסח זה כמו ראש השנה, זה כמו מה יציאת מצרים, זה משהו גדול, אני ואת לבד. אני יודע שהוא תתגרש. היא מסכנה כבר, אמרה לי הרב, אני ניסיתי להתאבד לא מזמן בגלל, להתאבד. אני רמזתי למשפחה שלה, ראיתי מה עלול לקרות, מהר הורדתי אותה מזה. הוא לא מבין. חונק אותה. זה אנשים שלא נפתחו. אומרת לי הרב, אצלו בבית היה ככה. הוא לא רגיל לראות אנשים, הוא לא יכול. מה, איזה בית? והיא באה מבית בוכרי, האלה, שכל היום כולם אצל כולם. אז היא אומרת, הרב, מה, האחים שלי באים אליי. לוקחים את הילדים, מה הם באים בלי, מה? בלי להודיע. איך הם באים בלי להודיע? מה, תהיה חבר'ה, תקבל אנשים, מה? באה גיסך, באה. עוזר לאשתך עם הילד, מה, למה אתה, מה צריך להודיע? מה זה פה, רכבת לקנות כרטיס? דפקו בדלת, מה נשמע הבא, מה קרה? זה אנשים שלא מוגלים, זה בולדוק נפשי, לא בולדוק בחוץ, זה בולדוק, כן? זה בעיה. איך הם חיים? הוא קם בנץ לפני שהיא קמה, הוא כבר, שהיא קמה או לא בבית. כשהוא חוזר, הוא בשעה 9 עולה לישון. היום בטלפון, כמה פעמים אמר לי על הלשון, תסלקי לו, תסלקי אותו, היא עוד צעירה. תעזבי אותו, תשלחי אותו לעזאזל. שלום, לא מפרידים אף פעם בין זה. אבל זה, אתה מרגיש, זה ראש דפוק. הוא גם לא מקבל הרבה, עד שהוא קיבל ממני,
אתם יודעים איך השם אוהב אותו? הוא לא מקבל מאף אחד, רק מהרב מברג'ה. עד שמלחמה כמעט עזבה אותו, אז הוא הסכים לבוא אליי במשרד עצמי. יום לפני שהוא בא, מישהו נתן לי תמונה של הרב מברג'ה גדולה. בכניסה, איך שאתה נכנס, הרב מברג'ה מולך. אתה מושר לרב מברג'ה, יושב, מקשיב. זהו, כי אתה מגרם לרב מברג'ה. זה גם לא אשתו, גם הסביבה עצמה, לא נעים. אני יכולים, זה מה שאני אומר, אתה לא יכול לידו לשמוח, אתה לא יכול כלום, תרים את הראש. הוא לא משנה, גם כשמיירים אותו הוא מתעצבן, שכאילו אתם לא צודקים, אני צודק. הוא מוכיח שהוא צודק על המעצב. אני הרגשתי שאני באתי לבית כנסת, שאני משתנה לרעה, אני הולך אחורה עם החסד. אני מרגיש שאני מוריד עיניים, אני מרגיש שהלב שלי, לא הבנתי מה קורה לי, למה? קלטתי, שלוש דוברמנים יש פה. אלה עושים לך. אתה מסתכל עליו, הוא מוריד את הזה, עושה פרצוף ככה. יש אחד, מזמן כבר הוצאתי אותו, שלא יהיה. אני לא אומר לו, לא, אל תבוא. לא מראה לו פנים, לא מדבר איתו, הוא מדבר, לא עונה לו, זה, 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 עד שהוא קולט, מתחיל לקוס עליך, ויאללה, הולך. אני רוצה לתקן, דרשתי על זה שלוש שנים רצוף, תתקנו את זה, תרימו עיניים, הכל, אתה לא מסוגל. שלוש שנים הקדשנו, סבלנו בגללך על הבריאות. אי אפשר יותר תהרוס את כולם, שכולם יהיו כמוך, אנחנו נהיה בגטו. תיכנע אלינו, בוא נשמח. טוב, בבית תהיה נאצי, פה תחייך. איך חתינו בחטא ההגה במעמד הר סיני? אחד הוא הורג אותם. עושה להם פרצופים כזה, תן לו הרגשה, נפגעתי ממך, מהו זה, פתאום אתה רואה לאט לאט, הנגע מתחיל על זה, כל השמחה יורדת, אתה לא מבין מה קרה פה, אתה קולט זה, עשה את הכל. כן, כן, משפיע, אתה כן, נמצא לאט. צריך מהר לקלוט אותו, להרים אותו. לא להרים אותו, לדאוג שהוא ילך להביא מים. זה מצחיק, אתה מביא את זה הביתה גם, את המצב הרוח הזה, זה שרשרת, כאילו נדבקת. אז קודם כל שאני יודע, קמח זה חמץ, חיטה זה חמץ, קמח זה חמץ, קמח עם מים זה חמץ, קמח עם מים ועבר 18 דקות ולא לשת, אז החמיץ, נכון? האם חייב לעשות מצות רק מקמח חיטה? אני יכול לעשות משיפון, שיבולת שועל, כוסמת, וסעורה, כן, אלה חמשת מיני דגן. וכתב הרמ"א שהמנהג לעשות מחיטים, למה? כי הם יותר טעימים, אז אתה אוכל אותם יותר לתיאבון. אבל אם מישהו אוהב יותר למשל סעורה, או שאוהב יותר שיפון, או שאוהב יותר זה, אפשר לעשות. היום הרבה סובלים מהחיטה, מהגלוטן של החיטה, אז עושים הרבה ממה? מכוסמין. זה לכתחילה הרבה? כן, כן. אם אתה לא אוהב כוסמין, אז לכתחילה זה החיטים. אבל אם אתה אוהב יותר כוסמין, או שאדם לא מרגיש טוב וצריך, עד רבה, כן? אז לכן התחילו לעשות. אדם יכול לקחת מה? קמח חיטה, קמח אורז, ללוש, לעשות מצות. והמצה קשרה גם לליל הסדר. רק מה? שיהיה הטעם של החיטה בולט. שתטעם טעם של חיטה. מרן לא מצריך רוב של חיטה, אפילו יהיה אורז יותר. אבל שיהיה טעם של חיטה. יש מצריכים שאם אתה עושה עם אורז ו... חיטה, אז שיהיה רוב חיטה. מרן לא, שיהיה טעם של חיטה. כן? אפילו אורז לא מחמיץ. אבל חייב חיטה. כן. שמונה או חיטה, או חמשת מיני דגן. חיטה, שעורה, שיבולת שועל, שיפון וכוסמת. אלה חמשת מיני דגן. כן? יש שבעה פירות שנשתבחה בהם ארץ ישראל. זה שבעת המינים, זה משהו אחר. זה ט"ו בשבט.
כן? אלה חמשת מיני דגן. חיטה, גם שנגעה במים, היא לא חמץ. מהחמשת מיני דגן, איזה זרע הכי חזק? החיטה. לכן אם תשרם חיטה במים, פעם היו מלטטים את החיטה. מה זה מלטטים? על החיטה יש קליפה דקה. איך מוציאים אותה? טובלים את החיטים במים, מפרידים, מיד מנערים וטוחנים. היום כתבו הפוסקים שאנחנו לא בקיאים בלטיטה, יכול להיות שנחכה יותר מדי זמן, אסור ללטות את מה הייתה חיטים. אבל עושים את זה במפעלים הגדולים, מה שאתם רואים, המחלים הענקיים האלה, הם עושים להם כדי להוציא את הקליפה. קמח זה לא חמץ. אתה יכול לעשות עם זה עוגה, אם אתה רוצה. למה אנחנו מוציאים את הקמח מהבית, זה? בתור חמץ. לא צריך. קמח. לא צריך להוציא את הקמח. מרן כתב, אדם כדאי שיקח לו חיטה ששמרו אותה שלא מה תתרטב מזמן קצירה. ואם הוא לא יכול, אז מזמן תחינה. מזמן התחינה. ואם אין לו, אז יכול לקנות קמח מהשוק ולעשות לו מצות. כן? כי גם יש, שימו לב, הלוא אתם יודעים שחמץ לפני הפסח בטל ב-60. וחמץ גם בפסח בטל ב-60 מהתורה. חכמים באו וגזרו שחמץ לא יתבטל בפסח אפילו ב-1,000. כן? אבל מהתורה יש ביטול ב-60. עכשיו, לפני הפסח חמץ בטל. למשל, אם אדם עכשיו מה? הלך ובישל לפסח יומיים לפני פסח, אישה בישלה, לשים במקפיד, תוציא אחרי זה בפסח, לאכול, כן? אישה חכמה, סדרה הכל, אין לה נכדים קטנים שיפריעו, בישלה, עשתה בישולים, הכל יומיים לפני, עם הכלים של פסח, הכל, הכל כשר, בישלה. כן? ונפל לה לפני הפסח חמץ בתוך הסיר, אז לפני הפסח יש ביטול ב-60, התבטל. ובפסח יכולה לאכול את זה? כן, עכשיו. אחינו האשכנזים אומרים, חמץ שהתבטל לפני הפסח, יבש ביבש, שמגיע פסח, דנים מחדש. ועכשיו מה? דנים מחדש, אז אין ביטולים בפסח. אז זה לא קשה, זה לא קשה. אז אסור להשתמש, זה דווקא יבש ביבש. אבל לך בלך, אם נפל לך למשל קצת בירה לתוך מה הגדרה עם הרוטב, אז זה לך בלך. היה פי 60 לפני פסח, לא חוזר וניור. לא דנים בו, שנכנס פסח, לא דנים. התבטל, זהו. אבל הרב, נגיד... לכן, גם קמח בקמח. קמח זה לך או יבש? זה לך. קמח, הפוסקים כתבו שזה לך בלך. למה? למה לך בלך לא דנים אותו מההתחלה? יבש ויבש זה למשל שתי חתיכות יבשות עם חמץ אחד. הוא בטל ברוב, נכון? שמגיע מה פסח, הוא פה, הוא נמצא פה, החתיכה. אבל לך בלך, שזה מתערב, אי אפשר להפריד, אין כלום, כן? גם קמח זה כמו לך. לכן קמח, לפעמים קוצרים את החיטה, החיטה נופלת על הרצפה, יורד גשם. עכשיו, החיטה לא מתבקעת מהמים, המים האלה יורדים ממנה, החיטה לא לוקח קמח שנוגע בו מים, קמח, תוך 18 דקות, אם לא תלוש אותו, יחמיץ. בזמן שהקמח לא חם ושהמים לא חמים, אם המים חמים או הקמח חם, למשל קמח שטחנת אותו עכשיו הוא רותח, תשים עליו מים 3-4 דקות הוא נהיה מה? כן. חמץ. קמח קר ומים שלנו, מים ששאבת אותם ממה? בלילה, המים בנהרות חמים. למה? כי השמש מתחת למה? לכדור הארץ, היא מחממת את האדמה. בלילה איפה נמצאת השמש? פה? מעל המים? או פה מתחת למים? אם חמם את האדמה, הנערות והכל חמים. אם אתה תיקח בבוקר עכשיו מה? תיקח מים. אז המים האלה הם חמים. צריך שיעבור עליהם לילה, לינת לילה, ויתקררו המים. והמים קרים עם הקמח הקר, ייקח להם 18 דקות, מה? להחמיץ. ולכן גם שלשים עיסה, אתה מייצר את מה? את העיסה, עושה מן העיגול ועושה חורים, אל תגיש אותם
למי ששם בתנור, כל עוד יש לו ביד כבר להכניס לתנור. למה שהוא מחזיק ביד, וליד התנור יש שם החום, יכול להחמיץ ביד שלו. אלה שמייצרים מה? עושים מצות, צריכים לדעת את ההלכות האלה, שלשים מצה לא עושים אותה תחת כיפת השמיים איפה שיש שמש. זה יחמיץ גם בפחות ממה? 18 דקות. מי שרוצה ממכם, מי היה אצלי בערב? בסך מישהו מכם היה? והיה אברהם היה? אנחנו עושים מצות. עושים מצות אחרי חצות היום. כדאי לכם לבוא, זו אווירה טובה להביא את הילדים, עושים ביחד, כולם עושים את המצות, תנור, הכל וכו'. אפשר לקחת גם? כן, אפשר לקנות גם. כן, הוא מוכר שם, זה שמביא קונה את הקמח. רגע, אנחנו עושים או שרק מסתכלים? עושים גם. כדאי לבוא, לעשות. איפה זה הרב? זה ברחוב שלי. זה המקל הזה, הרב? זה סיפון כזה, ששמים זה על המקל ככה, העיגולים עיגולים ככה? לא, זה תנור גדול. אצלנו, זה שעושה, אין לו תנור כזה בתוך קיר. כן, זה. יש לו תנור גז כזה, בנוי, מובנה. טבון. אני פעם אחד הלכתי לרחבת, הילדים משם. שם עושים. אז וואו. אבל לא בפסח עצמו, לא לילה. זה משהו אחר, זה לא ערב פסח. זה אחרי חצות היום. זה הכי מודר לאכול. בפסח? אחרי חצות היום של פסח, כן. היום, אחרי חצות היום. בדיקת שריפת חמץ בבוקר. וואו. 3 שעות אחרי זה חצות היום. מה, מותר להכין? בטח. מותר להכין גם בכל המועד להכין. בכל המועד גם מותר להכין? מה קורה עם מה שהחמיץ? הלו, תמיד שאוספים, נשאר קצת פיורים וזה. אתה מתכוון שהכל יהיה מבוטל. כשאתה מתחיל להכין, אתה אומר, כל מה שנשאר על השולחן, זה וזה, מבוטל. בסוף עם צינור, שופך את זה על האדמה, לוקח את זה על האדמה, הכל מתבטל וכו'. כן? מכינים גם בחול המועד. איך פעם היו מכינים? היום אתה צריך להכין ל-12 מיליון איש. 12 וגם שולחים מפה לחול גם. קרוב ל-20 מיליון אתה צריך להכין. מחנוכה מכינים מצות. מי חנוכה? חנוכה מתחילים להכין מצות לכל העם. עכשיו פעם, כל משפחה בבית שלה, היה להם תנורים, בין 3-4 משפחות היה אחד היה אופה, מחלק להם. כמו אצלנו בבוכרה, ככה היו עושים. נכון, ככה היו עושים. גם בחול המועד הייתם עושים? לא. לא, רק לפני לכל החג. הייתם עושים רכות או יבשות? יבשות. לא, אבל יבש? יבש, כן, בטח. יבש, לא הלך, לא כמו פיתה. אני זוכר שכתוב, סבתא שלי היה מטבע את זה למעלה. לא היינו נגיע לפערון שם. אף אחד לא יגיע, כן. הייתה עוטפת. ענק זה היה. ככה גודל. כמה זמן לפני? הייתי זוכר, נראה לי, זה היה... אבל אני זוכר שזה היה בחורף. היה קר. באמת? כן, היו מכינים את זה בחורף. מאה חורף? שלא יחמיץ. אז גם ניחנו כאן. כן, יכול להיות. הייתי ילד. כסלב, טבת, שבט, אדר, ניסן, 5 חודשים לפני. כן. יפה, היה נשאר טרי? כן. טח, טח, היה נשמע כמו... מה, כזה גדול? ככה, גדול, ענק. כמו, איך קוראים לו? כמו הסיר של יעקב? אפילו יותר מתוקי, יותר מתוקי. יותר מתוקי? כן. כפול. כן. אתה לא זוכר יעקב? אני לא זוכר. אני הייתי בן עשר. אתה זוכר את זה טוב, טוב. בן שבועיים, אני אתעלה. אבל למה פה בארץ לא עשו? לילדים, אוי ואבוי, רק להסתכל מהחלון. אף אחד לא נכנס, אף אחד לא יוצא. רק להסתכל מהחלון. היינו עושים, מסתכלים כולם ככה, והם היו בתוך חדר, טק, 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 הייתי רואה. אבא שלי וזה, כולם רצים, טק, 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 ככה, כמו מעגל. אבא שלי עושה החלפות, הם מביא להם דגים, דגים קרפיון ענק. מי שהיה הכי מקבל אוכל טוב, זה זה שמדביק בתנור. שם הוא היה מקבל את המנות הכי טובות, נותנים לו. איזה מנות? של מה? אוכל! הוא היה צריך לאכול ולשתות הרבה. כדי לה... הוא היה בתנור כל היום, ככה, מדביק. יוצא, מדביק. והיה כרית כזאת גדולה ענקית, שמים על הכרית, והוא נכנס פנימה, בום, מדביק. אבל מה עם הכרית יש עליה זה חמץ? הכרית עצמה? מרוב שהיום מדביקים הייתה כבר נשרפת, היו מחליפים כל פעם בד. זהו, זה היה עליה חמץ, כל פעם מחליפים בד. כן. גם היום, כשעושים, שמים על שולחן, הכל חד פעמי, מערוכים והכל, אלה שגם עושים חורים, גומרים, עבר 18 דקות, הכל כבר בתנו הכל, מחליפים הכל, כולם שוטפים ידיים, ציפורניים, הכל, ולובשים גם כפפות, סליחה.
הכפפות, זורקים את הכפפות, כל המערוכים הולכים מהר, שוטפים אותם, כל האלה עם הגלגלים שוטפים הכל, הכל עוד פעם סט חדש. הלאה, מתחילים. 2 קילו, 3 קילו מכינים ביחד, מחלקים לאנשים, שמים, מרדדים, שים. אתה גומר את כל זה ב8 דקות, הכל כבר נגמר. יהיה זמן, עד מה? 18 דקות, 18 זה הרבה. אני שמעתי על שהעניין של המצות היבשות, היבשות האלה, זה עניין של 200 שנה האחרונות, שהמקורי זה המצות כמו של התימנים, הרכות, הלאפה הזאת. הרכות? כן. יש סובלים גם. תלוי איך עשו, אתה יודע מה ההבדל ביניהם? כשאתה מוציא מהתנור, אם אתה משאיר אותו בחוץ זה נהיה יבש, אם אתה שם בתוך סמיכות, שומר על חום, זה נשאר, נהיה רך. אז חלק עושים ככה, חלק ככה. גם בפיתה עיראקית, ראיתם? יש את הפיתה עיראקית ויש את הפיתה יבשה עיראקית. ראית? אתה מכיר? אותו דבר, יש את הפיתה עיראקית ופיתה עיראקית יבשה. מה אכיל יותר? העיראקית. הרטוב, נכון. כן? אני קניתי את הרכות של כזית כבר מוכנים. יש, כן. עושים אותם, מייצרים אותם כבר כזית. אני מבקש, שושי כזית, מוכן, לא רק מחלק. כן, היום הכל בא מוכן. זה ממש נורא, מאשר לשבת לשקול. לא צריך לשקול צדיקים. יהודי צריך שלא יהיה לו מכונות כדי להיות יהודי. אני לא צריך משקל כדי לדעת מה זה כזית. כזית תמיד תשארו לכם. אם אני לוקח דבר, מועך אותו שלא יהיה אוורירים בתוכו, ודוחס אותו בקופסת גפורים, יותר מקופסת גפורים זה כזית. זה תפוח למשל. אתה נותן ביס בגודל של קופסת גפורים, זה כזית. תפוח אין בו אוורירים, זה כולו בשר. כן? תיקח לחם פרוס, תוציא את היבש מסביב, תלחץ אותו, אחד שלם, עוד יש מקום בקופסת גפורים, כן? כמעט ואין בצק, זה הכל אוורירים. בגט, אתה לוקח את התוך של הבגט, כמעט ואין כלום. יש לחמניות מרוב ששמים חומר התפחה, ממש אין כלום. הכל עיגולים, עיגולים של אוויר, וכמעט אין כלום בלחמנייה, כן? יש לחמניות שאתה מרגיש מה? ידוע, תראה, לחם מחמצת הוא יותר מה? כבד. כבד מאוד. הוא אין בו אוורירות. כוסמת. או כל אלה. אז אלה, בלחם כוסמת והמחמצת, ביס אחד גדול זה כזית כבר. כן, קופסת גפורים. אדם לא נותן ביס בגודל קופסת גפורים. כן, לכן המצות היבשות, החזקות, לא המרובעות, העבודת יד, הן דחוסים יותר. אז כזית זה פחות. כן, אתה פעם אחת תראה כמה זה כזית. אתה ראית, קלעת בעין, זהו, אתה לא צריך, הגמר כתוב בשולחן ערוך, אדם אכל כזית, הוא מסופק, אני אכלתי כזית או לא, זה כזית, או תן עוד ביס, אכלת עוד ביס, ירד לך הספק, לא, תן עוד אחד, עכשיו אתה כבר לא מסופק, זה כזית, כן, ככה, ככה, ככה מודדים, לברכה האחרונה. בואו נלמד עוד דבר, חיטים קצרו אותם, הם על האדמה מתייבשים, נכון? ירד גשם. ירד גשם, ירד המים מעל החיטה, החיטה לא מתבקעת, אבל הלחלוחית של האדמה, הודלכה, החיטים שואבות ומתחילות לנבות. חיטה שנבטה, החמיצה. עכשיו, יש הרבה פעמים שבשדה, אחרי שקצרו, הרבה חיטים נובטים, כי עד שאוספים אותם, אז כל אלה הם חמצים. כן. מה עושים איתם? אין בעיה. אתה נמצא לפני פסח, נכון? לא, אי אפשר לברור אותם. לוקחים אותם, תוכנים את הכל עם מים, כל החיטים. וזה עכשיו שזה תחינה, כיוון שתכנו אותם, זה לך בלך, לפני מה? פסח. פסח, בטל ב-60, לא חוזר וניאור. כמו שאופן. בכבוד. אפשר לעשות מהמה, מצות, הכל טוב. אבל יש פה חמץ. איפה יכול להיות הכי הרבה חמץ? בתפוח אדמה? באורז או במצות? במצות, תפוח אדמה זה לא חמץ. אורז אף פעם לא יהיה חמץ. איפה מה? מה יכול להיות חמץ? המצה. במצות, איפה שיש קמח יכול להיות חמץ, כן? בקשר לאורז, פעם היה שאלה למה אנשים שמחמירים כל זה על האורז, אומרים שהאורז עצמו הוא מעורבב עם הקמח. זה מה שהיו עושים בחוץ, זה מה שהיו עושים, זה כרחל היהודים, הרוב, שלא היו אוכלו אורז, רק בגלל שמעורבב עם הקמח. היום כבר לא אורזים. למה? גם סוכר בחבית גדולה ענקית, פעם היו שמים קמח בשביל שזה לא ידבק ולא יהיה אבן.
אז מה הבעיה? זה קשר, מה? זה כי זה לפני פסח. היום בזמננו יש הכל כזה לפסח. זה לפסח, לא אחרי, אחרי זה... הרב, אני לא יודעת שקמח זה... זה משהו שהוא חמץ. איך עושים מצה? מצה מקמח. אבל קמח זה חמץ. זה כל מה שהייתי שואל את עצמי כל הזמן, כל שנה, כל הזמן, היה לי את השאלה הזאת בראש. איך זה יכול להיות? זה היסוד. יעקב, אני שואל את הבן שלך. חיטה זה חמץ? צודק, כל הכבוד, זה ילד ענב. לא יודע, לא יודע, זה התשובה הכי יפה. חיטה זה לא חמץ. חיטה שתחנו אותה... חיטה שתחנו אותה נעשתה קמח, היא גם לא חמץ. קמח שנגע בו מים, הוא עוד לא חמץ. אם עבר עליו 18 דקות, איך מיץ? אם עשיתי עיסה ואני לש אותה חצי שעה, לא החמיצה. כל עוד שהיד עסוקה ללוש, אבל לדאוג שלא יתחמם העיסה. אני לש לאט לאט ודואג שלא יתחמם. כל הזמן דואג... נכון, לדאוג שלא יתחמם, זה לא יחמיץ. זה למה גם שעושים מצק עושים אותו עם קרח. נכון. אישה שרוצה שמה שיתפח לה, היא שמה, היא עושה, מדליקה מזגן על חימום, שמה את הקערה ליד המזגן, חצי שעה היא באה, וואי, איך תפח לי, החמיץ לי מהר. בחורף מה עושות נשים? לא תופח להם. סמיכות שמים. שמים סמיכות, שמים ליד מזגן, ליד תנור, חום, מחמיץ. אורז, יש לחם שעשוי מאורז, אז איך זה תפח? הנה, אז גם אורז מחמיץ. אורז לא מחמיץ, זה לא מחימוץ, זה מאיפוש. שתי דברים גורמים להתפחה, תפיחה ואיפוש, קלקול. תראו חתולה מתה, היא החמיצה או תפחה מאיפוש? מהאיפוש, מהגזים. הר הזבל, למה לא בונים על הר הזבל בניינים? למה הבניין יעוף? בהר הזבל יש מלא גזים. הגזים מהאיפוש, מדי פעם יש פיצוצים, יש שם פיצוצים מדי פעם? בהר הזבל יש פיצוצים מדי פעם? יש לזכר כבר לדבר. יש? יש, יש. עכשיו כבר לא, כי בנו צנרת מיוחדת ששואבת את זה למקום מיוחד באזור, וזה עושים קרטונים, משמשים לזה לתנורים, אבל פעם היה, כן? מה? את מה שואבים? את המתן שנוצר מהזבל. את הגזים? אבל יש חימום צינורות מיוחדים, ויש מפעל באזור ששואב את זה כמו שואב אבק אלה של הבית, שיש בתוך הבית שואב אבק פנימיים, ומפעילים זה את התנורים שלהם, המתן הזה. תנורים של מה? תנורים שהם מייצרים שם איסוף של קרטונים וכאלה. יפה. כן, אבל היה פעם, היה פעם שלא היו את הזה, פשוט פתאום נהיה פוח, ותראו את האדמה והכל קורס פנימי. קורס עוד פעם, כן. זה הרבה קורה ברפתות, נכון? אדם אוכל, יש לו גזים או אין לו גזים? ממה נוצר הגזים? מאיפוש. אתה אכלת בשר, הבשר לוקח לו להתעכל 6 שעות. אכלת עליו אבטיח, אבטיח מתפרק תוך 5 דקות. עכשיו הוא רוצה לרדת, להיכנס, הבשר מפריע לו. מחכה עוד חצי שעה, מפריע לו, בינתיים כל המיצים גורמים לאבטיח להיות שם... זה לא אוכלים פירות אחרי ארוחה. כן, זהירות. לפני זה צריך. לפני זה. נתחם מהר. זה לא המאוחרים, כולם. אז הכל למעלה מתאפש, מסריח, נהיה גזים. הכל נהיה בלגן, וזה יורד עם הגזים. ועד שיוצא, יוצא לך שם מהאוזניים. הגזים הולך למוח. כן, לכן, לאכול, איך הרמב״ם כתב? לאכול את הקל קודם, היותר כבד. יותר אחרי זה, אמא שלי עבדה משק בית אצל אשכנזים, מוריי ומורה. אני פעם הלכתי לעזור לה, אשתו אוכלה לו מרק ירקות, אורז וקציצות, הם לא עושים קציצות כמונו קטנות, קציצה אחת כזו. כן, אתה רואה, אצלנו אין דבר כזה, אפילו אצל הבוכרי מנת. איך הוא אכל? לקח את המרק של הסלט, מרק ירקות, שפך את המרק לכוס, שתה אותו. אחרי זה אכל את הירקות, אחרי זה את האורז ואת הבשר. בול רמב״ם. וואו. איך היה אוכל ספרדי? מערבב את הכל ביה. קודם כל הבשר הכבד. כן, הפוך אצלנו קצת, בעיה. וואו,
על זה פירות. מה יקרה? על זה פירות. אם אתה מערבב את כל זה כמו שאמרת, מה יקרה? אז עוד פעם, יש דבר קל לעיכול. זה לשמוע, נו, למה אתה מפריע? יש דבר קל לעיכול, יש דבר קשה לעיכול, זה ש... קל לעיכול כבר יתעכל, והוא לא יכול לזרום למעי הדק עד שזה לא מה, יתעכל גם. הוא צריך לחכות בקיבה 6 שעות עד שהבשר גם יתעכל. אבל פה זה מעורבב. אז גם שמעורבב, אותו דבר, חלק מה, מתעכל, חלק לא. המיצים מעכלים, חלק לא, עוד לא, עוד לא, עוד לא. זה גם לא שותים בזמן שאוכלים. אני יכול להגיד את זה בגרסה יותר פשוטה, אם תערבב הכל, הכל, הכל. אתה יכול לקחת ולאכול את זה, טעים לך? תערבב, זה טעים? עין, עין. אם לך זה לא טעים. זה דרך אחר, מה קשור לטבע? לא, זה לא נכון. עין שלך לא יכולה לאכול את זה. אני יכול להגיד שהשם יתברך בנה שגם האוכל שאתה אוכל, בראייה שלך היא לא נראית בעצם. אתה הולך לבר, מגישים לך מלא אוכל. למה בדיוק? אתה הולך לזה, והוא הולך לזה, וזה הולך להוא. אתה חושב את זה בגלל שאתה אוהב את זה והוא אוהב את זה? לא. הגוף עכשיו מרגיש שהוא מלא סוכרים. אתה בא לבסטה של הסוכרים, אתה לא תרצה, אתה תפנה לשם, למלוח. ההוא, חסר לו סוכר בגוף. הוא מסתכל על הסוכר, הגוף יגיד למוח, שלח אותו לשם, שלח אותו לשם. אתה תלך למתוק, הוא ילך למלוח. זה לא בגלל שאתה אוהב מתוק, אוהב מלוח. זה הגוף משדר למוח מה הוא צריך. המוח שלך, מה מתחיל להוציא אנזימים בלשון, ואתה כבר מתרגם מתיקות, אתה הולך למתיקות. הוא מוציא אנזימים בלשון של מתוק, שתפרק למתוק, אז אתה מתוק. כן? אתה רוצה לראות? תביא פיצה לידך. תביא מישהו עכשיו יביא פיצה חמה, יתחיל לצאת לך אנזימים של פיצה, ומישהו יביא לך עכשיו בשר לאכול. תראה, אתה תאכל את הבשר, יהיה לך בלגן בפה. יש לך אנזימים לפירוק מה פיצה, ומכניסים לך בשר. כן? לכן גם כתוב שאדם מריח איזה אוכל טוב, אבל ליד איזה אוכל וכולי, בא לו רוק, עירק אותו. על הרומאי, לא? על זה שלו, הוא רצה להיפתות את האישה, או שבחורה, נכון? כן. אז הוא בכוונה עשה את זה בשביל שזה, בשביל להתחתן איתה משהו, נכון רב? כן. אז איך זה היה רב? הרב יכול להגיד את זה? הגמרא מספרת על אחד שראה בחורה יפה, רצה אותה, מה הוא עשה? הלך, אכל תפוח לידה, ועשה כזה. נראה אותה, והיא התחיל לצאת לרוק, ומהרוק הזה לבלוע אותו זה מסוכן. אז היא בלעה ובלעה, ונהייתה חלשה, התעלפה. היא אמרה לו, תן לי מהתפוח קצת, ביס אחד. אמר לה, אם תגידי שאת מוכנה להתחתן איתי, אני אתן לה. והיא ראתה שהיא בסכנה, אמרה לו, בסדר. עשה לה תרגיל 7-5-3. כן? אז הוא אמר לה, תרקי את הרוק, אני אתן, אני נעס, יצא לחוק, תרקי אותו, תרקי אותו, תרקי אותו, ירקה, ירקה, עד שיהיה עבריה. אפילו מה? שמה למה? אישה בהיריון, עוברת ליד בשר ביום כיפורים. וואו. היא יכולה להפיל. וואו. לוחשים לה באוזן, כיפור היום. אם עובר לה, עובר לה. אם לא, נותנים לה לאכול. כיפור. אבל בטוח. עברה ליד חזיר, אישה בהיריון. ואומרים לה, היום, אה? זה חזיר. ואני לא יכולה, היא פה לילד. כיפור, כיפור זה קרן, נותנים לה לאכול. והגמרא אומרת, בשביל מה ללחוש לה באוזן? מה? כי התאווה באה מהתינוק. ובידוע שהתינוק הזה יצא בעל תאווה. הגמרא מספרת, רבי, יום הכיפורים רבי היה בבית המדרש, ופתאום האישה באה לבית המדרש והיא אומרת, כבוד הרב, אני... באה אישה לשאול את רבי, אז הוא שלח את רבי חנינה, תלמידו הגדול, אמר לו, לך תראה מה היא רוצה. אמר לה, מה קרה? אמר, אני בהיריון, הרחתי עכשיו ריח של בשר של הגויים, וואו. ואני זה, הילד, אני תפסתי בולמוס והילד עלול ליפול. הוא רץ לרבי, אמר לו כך וכך, אמר, תלחש לה באוזן כיפור היום. אם זה יעבור לה, טוב, אם לא, תנו לה לאכול. לחש לה, כיפור היום, עבר לה. קרא עליו רבי על הילד הזה שיצא מהבטן, תרם את צורך בבטן, ידעתיך. עוד לפני שמה, נולדת, אני יודע שתצא צדיק. מי יצא ממנו? רבי יוחנן. זה שכתב את התלמוד הירושלמי. רבי חנינה, התלמיד הזה שהלך לשאול את הבחורה מה קרה ואמר לרב, שמת רבי, הוא נהיה ראש ישיבה.
מה מספרת? באה גם אישה שהעריכה ריח, אמרה לו כבוד הרב, הרחתי ריח, אני חייבת לאכול. לחש לה באוזן, כיפור היום. כיפור, כיפור. לא עובר לה. אמר, טוב, תתנו לה לאכול. קרא עליו, על הילד הזה, זורו רשעים מרחם. מה זה זורו? נעשו זרים לקדוש ברוך הוא כבר מהרחם. הילד הזה כבר בבטן רוצה לאכול ביום כיפור. מה יצא ממנו? אפרים מפקיע שערים, לא מפקיע שערים בכדורגל, מעלה את המחיר. מה פירוש? הוא הולך פותח חנות ירקות בסביבה של אנשים זקנים, הוא יודע הם לא יכולים ללכת רחוק, 18 שקל מה עגבניות, 25 מלפונים, 32 מה זה, זה הולך ומה הוא עושה? מרים את השער כדי לסחוט את האנשים. מה, אתה הולך להיות עשיר? בראשון ראיתי גזר 18 שקל. 18 שקל. מה זה? 4 שקל עולה כאילו. מנצמים שם. ענות לידי מוכן ענבים 56 שקל. אני אומר לו, תגיד לי, נפלת על הראש? 56? מה, אתה פסיכי? הוא אומר לי, איפה תמצא יותר זאת? אני אומר לו, מרם, הוא מוכן 20. הוא אומר לי, אני אקנה שם. 19, 90. אני אקנה שם. 56 שקל. מה, הוא הרגיל? לא, הם למדו גם תרגיל חדש, הוא מקבל ארגז. אני מבין שבמי שהם ישלמו. הוא לוקח את האשכולות היפים, שם בפנים, כותב 50, בחוץ עושה לך מה? 15. למדו, קונה שסק, מוציא איזה 2 קילו מהשסק היפים, שם בפנים 50, בחוץ מוכר לך מה? 15. יום שוגעי, מי גרם לכל זה? נשים. אישה, אתה אומר לה 50. לכל מחיר, תביא. אנשים ששולחים אותם לקנות, גבר שקונה הוא מתמקח, אישה? תביא. מה שתביא לי קונה? אישה מוכה. מה שתשים לה? אישה מוכה, מורידה. מה שאוכל, אז פעם אחת הלאה. בין אישה לגבר. אישה שהולכת לשוק, עושה איך סיבובים, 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 וגבר, הלך, חזר, זהו, מה שהולך, מה שיש לו, אם יכול, הוא לא עושה, מה, גאומה. זה כי הוא מיומן. הפוך. הפוך, אני הייתי אומר, הפוך. הפוך שהאישה היא יותר... זה גבר אשכנזי. גבר אשכנזי, או האימהות של פעם שידעו לחסוך. היום הבנות, למה עולה המחירים בגללם? נכון. מה שהן רוצות, מה שהוא אומר לה, היא קונה. אז זה המחיר, היא לא מבין. ואם אתה מתבקח, אתה נראה כאילו אתה קמצן, מה אתה מתבקח? כן, היה לי דבר כזה פעם אחת בחנות. תשב שם בצד, אני רוצה לדבר עם אשתך. כן. אני אומר, לא, אני משלם, מה אתה רוצה לדבר עם אשתי? אני משלם. כן, הם יודעים את זה, הם יודעים, הם פוגע לך גם. כן, כן, כן. קבלן אותו דבר, בא לעשות לך עבודה וזה. הוא פונה אליה, יודע שהיא לא תגיד כלום. אתה בא להתערב, הוא עושה לך עצמך. זה מה שהוא ביקש, זה מה שהוא אומר. מה, הוא לא יגיד סתם, הוא לא... תגיד לי, דבר לבחרך. הוא ישר אומר לך, עזוב, עזוב, אתה לא מבין. אישה מבינה יותר טוב. כן, כן. מה אני אומר לך? מוריד אותך ליד הזה. למדנו גם שיעור שעבר, שמצרים זה מלשון מצר. כל דבר שמוצר, איך מרחיבים אותו? זוכרים? איך מרחיבים? למה בפסח יש הרבה מצוות? כשאתה מכניס הרבה כלים לתוך מקום צער, בסוף הוא יתרחב. הלחץ גורם הרחבה. לכן כל המצוות שבאים בפסח, לחץ, שנה הבאה עוד קצת לחץ, אחרי שלוש שנים, אתה רואה מה, איזה קל. שבת, בהתחלה קשה לך, קשה, ואחרי זה, וואי, מי גרם? זוג צעירים הזכירו דירה שתי חדרים, הביאו ילד, שתיים, שלוש, נהיה לאחת, שלחו אותם לאימוץ. נכון? ככה עושים. מביאים ילדים בגלל המקום צר, שולחים לאימוץ או מרחיבים את הדירה? מרחיבים את הדירה. מרחיבים את הדירה. לכן יש הרבה אנשים שכל פעם שנהיה לחץ, הם שולחים את הילדים לאימוץ. כלומר, מוציאים את הלחץ. אז אף פעם לא מתרחב להם. זה סוג האנשים שפוחדים מלחץ. אתה יכול לראות אנשים מבוגרים בגיל 60 עם פחדים של ילד. למה אתה, למה לא הורחב לך עולם הפחד שלך? למה אתה פוחד בדברים כמו ילד? כי כל פעם שבא לו פחד הוא זרק אותו. ברח ממנו, ברח ממנו. הוא לא יודע להתמודד, לא הרחיבו לו. הוא לא נתן להתרחב. כן? אני נותן שיעור לבנות לפני שידוכי. אז אני אומר להם, יש בנות שפוחדות. אמרתי, את כל פעם בורחת מזה. שבי ליד הבחור, תדברי,
יהיה לחץ, שרי בלחץ, זה ירחיב. פעם הבאה, עוד פעם, זה אחרי זה את יושבת, כן? לשלוח את הילדים לאימוץ, תרחיב את הדירה. מי נעמד? סתם, אני אומר דוגמה. זה, בן אדם לומד, רואה הלימודים קשים, זורק את הלימודים. זה המשל כדי שתבינו, כדי שתבינו מה עושה אדם שלא אוהב לחץ. הוא זורק את הלחץ. כמה זה לא טוב, כמו ההורים, שמה, יש להם שתי חדרים, הם זורקים לאימוץ, יש דבר כזה? זה אדם, לומד, נהיה לו לחץ, לא רוצה ללמוד, זורק את הלימודים. שבת, קשה לי, זורק את השבת. כיפור לחוץ, זורק את הכיפור, לא שומר. פסח, קשה, לא שומר. מה אתה זורק את הלחץ? תשאיר את הלחץ, תרחיב את הדירה. כן? ילדים, ילד שלא יעבור לחץ, הוא לא יתרחב לו. ויבוא משה בערפל, יש חושך. ענן וערפל, זה סוגי הסרות שיש בחיים, סוגים שהתורה המשילה אותם למקום צר, חושך, ענן, ערפל, כנס ויבוא משה בערפל. אז כשאתה בתוך הערפל אתה מתרגל, אתה מתחיל לראות, אדם לפעמים חושך, סגרו את האור, אתה לא רואה כלום, תשאר עוד קצת, תשאר, אל תפחד, פתאום אני מתחיל לזהות, הנה המנורה פה והנה הקיר והנה העין התרגלה. התרחב לך, הישונים התרחבו. אותו דבר קיבה של תינוק, בהתחלה לא יכולה להכיל כלום. מים עם קצת דפקה, מים עם קצת דפקה, מים עם קצת דפקה. עוד דייסה, תודה רבה, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת. אתה מכניס לו חמין, אוכל לך צלחת. איך? התרחב הקיבה. כן? גם האישה. אישה צריך לדעת אותו דבר. היא בהתחלה לחוצה, לחוצה. קודם כל להגיד לאישה, ללמד אותה כל הזמן, לחץ מרחיב בסוף. מן המצר קראתייה, ריבונו של עולם, למה צר לי? ענני במרחביה. הקדוש ברוך הוא עונה לך, אני רוצה להרחיב לך. דרך העולם להרחבה על ידי לחץ. אל תפחד. אדם רוצה להחזיק את היד ככה שיהיה לו שריר. תוך כמה זמן יהיה לו שריר? לא יהיה. לא יהיה, נשמע. נו, אני רוצה שריר. תלחיץ. תלחץ את השריר. בום, גדל. ממה? מי לחץ? אישה. מלמדים אותה, לחץ מרחיב, זה רק בהתחלה, עוד מעט, ילד ככה מלמדים אותו. ואז האישה מבינה שהיא בלחץ, היא מבינה שעוד מעט התרחב לי. אבל כשאדם בלחץ והוא לא רואה את הסוף, הוא לא יכול לעמוד בזה. וגם למדנו שסיר לחץ הוא מסוכן, הוא יכול להתפוצץ. חייב שיהיה לו למעלה שסתום. אדם שהוא בלחץ גדול זה לא כל כך בריא. חייב לשחרר, ללמד את האישה והילדים שלחץ זה בריא, אבל לחץ מדי יכול להרוס. לכן שאתה בלחץ זה בריא, לחץ מדי תשחרר קצת. תשחרר, אדם בלימודים, לומד, רוצה להיות רופא. לחץ של לימודים, הם לוקחים שם כדורים. בום. באוניברסיטות. לבר. נהיה בלקאוט, מה צריך לדעת? לשחרר. לשחרר, לשחרר קצת. כשאדם יודע לשחרר, להיות בקיא ברצו, בסוף, תלחץ, שחרר קצת, תלחץ עוד, שחרר. אתה מעמיס על הקיבה, מרחיב, אחרי זה, זה הרבה בעבודה. לא אוכל. מה? אני עושה את זה הרבה בעבודה, אנחנו פגישות קשות מאוד, למשל, עכשיו, על איזה אחרונה היום, זה משהו היא כבר עברה הרבה. היא עוברת יותר מזה. אני רוצה ממך אלה, אני רואה אותה עובדת במחשב, וזה כאילו. היא חתמה את חוזה, היא עשתה את הכל. אני רק מעל לי חצי את זה. שחרר לחץ, מי שלא יודע לעשות את זה, נהרס. התפוצץ הסיר לחץ, ואז הוא בחיים. מה, למה? תדע להיות בקיא ברצו ושוב. אתה עולה, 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 נח. עולה, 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 נח. עולה, עולה, נח. לחץ, לחץ, לחץ. הגעת למצב, מה? אל תלך עד הסוף. לפני הסוף, שחרר. מה זה לשחרר? לנוח. לראות איזה סרט. ללכת איזה מסעדה לאכול.
שתפן, אלך לאיזה בריכה היום. שחרר קצת לחץ, הלאה, תמשיך. כל אחד חייב להיות בקי בה. אני גם בשיעורים, אני כל היום בשיעורים, שיעורים, שיעורים, לפעמים יש לי לחץ משיעורים. מה אני עושה? מוריד שיעור אחד, או לפני זה הולך מה יושב אוכל באיזה מקום, אפילו לבד, להתרענן קצת. לוקח את הילד מה יושב לומד איתו בכיף. אם האישה יוצא איתה קצת, שחרר. שחרר, אתה לא תעשה? זה. כן? לחץ. אני פעם הייתי ב... איך שאל אותי אחד הילדים, נתתי את השיעור הזה באיזה חלקה של ילד, אח שלו שאל אותי. אמר לי הרב, אז מה, אם בן אדם יהיה בלחץ, אז מה, הגוף שלו יתפוצץ? אז אמרתי לו, כן. אז האמא שאלה, מה פירוש התפוצץ? מה, ראית גוף מתפוצץ? אמרתי לה, כן, בוא אני אספר לך. אני הייתי פעם בשבעה. האמא הייתה יושבת שבעה על אמא שלה. הבעל הוא אבא של בחור שהיה מסיע אותי לשיעורים. האבא הזה, הבעל של זאתי שיושבת שבעה, הוא פעם עבר תאונה. נשבר לו הרבה חלקים בגוף, עשו לו גבס בכל הגוף, 7 חודשים הוא היה בגבס, כל הגוף. אין להתגרד, אין להתקלח, אין כלום. מהעצבים נהיו לו רפואים. כל דבר קטן היה בוכה. מדבר איתך, אתה מזכיר לו משהו, בוכה. עולה לספר תורה, בוכה. כל מאוב, הוא אומר לי הרב, זה 7 חודשים עשו אותי כאילו אני תינוק. עכשיו הוא בשבעה, שאשתו הייתה בשבעה, הוא ביקש שאני אבוא לתת שיעור. אז דרשתי. עמד לידי פה, אני דורש, באמצע הזה, אחותה של אשתו, לא יודע מה התבקרה, הייתה ליד כולם, בום, נתנה לה כפה. וואו. עכשיו, הוא נהיה עצבני, בא להגיב, ממני, הוא התבייש ממני, שמע, פתאום אתה רואה מהמכנסיים, יורד לו דם, נקראו לו המאיים. נקרא לו המאיים. אמבולנס, לקחו אותו, תפרו לו. זה נקרא שיני הקרקשתה, איפה שהמעיים מחוברים לפי הטבעת. וואו. למה אסור לאדם ללחוץ בבית הכיסא? הוא יכול לקרוע את שיני הקרקשתה, אומרת הגמרא. הוא מעצבים, מהלחץ. לחץ לא בריא, יכול לעשות סוכר גבוה, לחץ דם, דחורים, לעשות בלגן. לדעת לשחרר, לשחרר. כל הכועס, כל מיני גהנם שולטים בו. מה זה גהנם? כל מיני, לחץ דם, סוכר. אירוע, כל מיני בר מינן. יש גם ערב שהם בלחץ, הם בתת מודע, הם לא יודעים את זה. נכון. וגם לא מראים את זה. נכון. הם בעצמם לא יודעים. הוא לא יודע. כן. יש כאלה אנשים שמייצרים לחץ. נכון. בבוקר הוא כבר מייצר לחץ. הוא מתעורר בבוקר, מייצר לחץ. הקומפרסור. הייתי פעם עובד אצל מישהו כזה, הייתי אומר, למה אתה מייצר לחץ? אתה יכול להסביר לי את זה? לא, אני לא לחוץ, זאת העבודה. אני אומר, אבל אתה מייצר לחץ, למה אתה מייצר לחץ? כאילו, תוריד קצת, שכל יהיה בסדר. יש אנשים שאתה לא יכול להיות אותם. בטבע שלהם, הם לא יכולים לעמוד במקום אחד כל הזמן, חייבים לדעת למה זה לא זז מהר. אני גם ככה. מעצרים כל הזמן בלחץ. אני גם ככה, רב. אני הייתי בהפלגה, אני רץ. תגיד לי, גם פה אתה לחוץ, מה יש לך? אנחנו בחופשה, תירגע. אני תמיד אשתי אומר לי, כשאתה הולך איתי, אני לא אוהבת ללכת איתך. אתה הולך קדימה כל הזמן. אתה איתי, מה אתה הולך קדימה? אתה כמו לחץ כזה. נו יאללה, בואי. יש את הלחצים. זה אדם גם שחושב בלילה הרבה. הוא חושב בלילה, קם עם התכנונים שלו, ויש אנשים מסכנים, לקחו עליהם איזה עבודה, נהיו פתאום בעלי בתים. הוא אף פעם לא עבד בזה, לא יודע, פתאום נהיה בעל הבית, הלך, לא? פתח איזה עסק, מסכן הזה פתאום עכשיו מה? מזכירה וזה, והוא לא רגיל לזה. נפל עליו כזה, כן? טוב, בסדר, כאן עם זה תשחרר, תשחרר. תשחרר, אבל לא לפחד מלחץ, לחץ מרחיב. כל מי שהוא בוגר יותר טוב, מי שיושב פה והוא בוגר יותר, זה אדם שיותר מה היה לחוץ בנושא הזה. אז הוא יתבגר בזה יותר, בגרות זה הרחבה. כל בגרות זה סוג של הרחבה שהתרחבת. איך התרחבת? על ידי לחץ. כן? אתה רואה ילד שעובר את הכביש בקלות, סימן ש... הוא עבר הרבה פעמים את הכביש. הוא עבר, נלחץ, עבר, נלחץ, עבר, נלחץ, עובר את הכביש. אתה רואה ילד שעובר ופוחד מה מהכביש, סימן ש... הוא לא עבר הרבה את הכביש. זה ההבדל. תן לו לעבור הרבה, גם הוא יהיה כמו אותו דבר. כן?
יש אנשים שמלחץ, מלחץ נבנים, כל אדם מלחץ מתרחב. רק יש אדם שהוא מלחץ מתרחב מהר, יש אדם שמלחץ הוא מתרחב מה לאט, תלוי בעובי הדפנות. אתה מכניס לדבר משהו והדפנות קשות, אז הלחץ, הדפנות מונעות את ההרחבה. פעם צהל היה שולח 50 בחורים לקורס טייס. מי שהיה מצליח במבחנים, היה נהיה טייס. מי שלא, עוזב את הקורס, חוזר להיות חייל רגיל. היו בדרך כלל עוברים 25, חבר'ה עוברים, 25 לא. עד שצהל הבין, למה אנחנו משקיעים בו בבן אדם 3 שנים ובסוף מה? הכל הפח. הוא בזמן של 3 שנים לא יכול להכיל. נוסיף לו עוד 0.5 שנה, גם הוא ידע. הוסיפו לכולה, לאלה, עוד 0.5 שנה, כולם היום, מתוך 50, כולם טייסים. הם הבינו שזה מתרחב לו מה? מהר, זה מתרחב לו לאט. אז בוא ניתן לו עוד 0.5 שנה, יתרחב לו. הדופן של זה יותר מה? יותר קשה. ניתן לו, והופ, ילד. א' עם קמץ, א'. מה זה א' עם קמץ? לא יודע. א' עם קמץ, א'. א' עם קמץ, א'. א' עם קמץ, א'. א' עם קמץ, א'. אתם זוכרים? שלמדנו את זה? כשהשם ברא את העולם, כל העולם היה רוחני. אז איך מעולם של רוח נוצר קרש? איך נוצר ברזל? איך נוצר קרמיקה? כל העולמות זה עולמות רוחניות שמשלשלות לפה. טוב, אני מבין, אבל איך נהיה פה גשמי, דבר שהוא חזק? אז המערך הוא כותב שהעולם הרוחני גם דבר רוחני. כל דבר שאתה דופק אותו הרבה, הוא יוצר עובי. הוא מייצר מקלי, הוא יוצר עובי. איפה האור הכי עבה אצלנו בגוף? כף רגל. למה בכף רגל? כי אנחנו דופקים עליו הרבה. הדפיקה יוצרת עובי. גם העולמות הרוחניות, העולם הרוחני שדופק, דופק, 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 מיליארדים פעם, מיליארדי פעם, והופ, נוצר עובי, נוצר כלים, ברזל, מתכת, עץ, פלסטיק, נייר, כל זה מדפיקה. ככה זה גם השכל של האדם. א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א', א' עם קמץ, א'. איך עכשיו אתה יודע? למה לפני זה לא ידעת? עוד לא נוצר עובי. א', אתה מכה בו, מכה, מכה, דופק, דופק, דופק. למה קוראים לבן אדם שהוא השתבש דפוק? כי דפקו אותו. כן, אבא, מישהו דפק אותו. לא, לא, אל תעשה, זה אל תעשה, אל תעשה. דפק אותו, דפק אותו, דפק, עד שנוצר כלי. זהו, הוא לא יכול לחזור. הלך עליו. אלא אם כן יעמוד מישהו וייצור לו כלי הפוך. עכשיו, איזה משוגע צריך לעמוד לידו לדפוק לו הפוך כדי להוציא אותו? לכן כמעט ואין מה? אין תקנה כמעט. זה כמו שתגיד לילד שאמרת לו א' עם קמץ, א', תמחוק לו. תמחוק לו את זה, יצרת לו כלי כבר, הוא יודע, א' עם קמץ, א', זה כלי. אבל איך נוצר לו? מדיבור? מה, מדיבור נוצר לו? כן. הדיבור שלך זה עולם רוחני, שאתה בורא לו בשכל, כלי, א' עם קמץ, א', נוצר עובי. כל אדם, אם תדפוק עליו, בצור ייווצר כלי. כמה? יש אדם ב-10 פעם, יש ב-20, יש ב-300, יש ב-400 פעם. אתם זוכרים את רבי פרדה? היה לו תלמיד שהיה חוזר לו 400 פעם עד שהוא היה מה קולט. וואו, 400? 400. והוא רבי פרדה יושב 400 פעם על כל דבר. פעם אחת, לימד אותו 400, לא קולט. אמר לו, למה כבודו לא קלט? אמר לו, אני שמעתי שאמרו לך שאתה צריך ללכת לברית, אז אמרתי, אתה לא תספיק מה? לחזור 400 פעם, אז לא הקשבתי. אמר לו, טוב, אין ברית, תשב 400 פעם. חזר, לא אוהב. כלומר, תדע לך, כל ילד יבין, כל אדם יבין בסוף, רק תלוי כמה, כמה פעמים, מתי ייווצר הכל. כמה ואיך. אה? כמה ואיך. כן. כמה ואיך. ליל הסדר, צריך לאכול כזית
כזית אחד ומוציא מצה, כזית שני בקורך, כזית שלישי באפיקומן. זה שעורך את הליל הסדר, יותר נכון שהוא יוחד במוציא, במוציא מצה, יש לנו המוציא לכם מן הארץ, יש לנו גם על אכילת מצה, טוב שהוא יוכל שתי כזיתות. אדם שקשה לו לאכול שלוש כזיתות, אדם רגיל, את הכורך, שם הוא יכול לוותר עליו. למה? הכורך, איך אכלו את מה? את הפסח במצרים. כתוב בתורה, על מצות ומרורים יאכלו. את קורבן הפסח, כתוב שעל מצות ומרורים יאכלו. מה זה על מצות ומרורים? חכמים אומרים, אתה אוכל מצה, אוכל מרור, ואת הקורבן פסח. על מה מדובר? על קורבן פסח. איך אוכלים את קורבן פסח? על מצות ומרורים יאכלו. מצה לבד, מרור לבד, ואת קורבן הפסח לבד. הלל הזקן אומר, לא! על מצות ומרורים יאכלו, קורבן פסח קורך עליו מרור, קורך עליו מצה ואוכל אותו בפעם אחת. הלכה כחכמים. אנחנו מברכים על מצה לבד, מרור לבד, ואחרי זה עושים גם כמו הלל. זכר להלל הזקן, שהיה קורחן ואוכלן כאחד, הוא לא להלכה הלל. אבל אנחנו נוהגים לעשות גם את הלל. אז זה פחות חשוב מהמצה שאתה אוכל בהתחלה, מוציא מצה. וזה פחות מהאפיקומן שאוכלים בסוף, כי הוא זכר לקורבן פסח הנאכל על הסובה. ולכן, מי שבאמת קשה לו, זקן, שיוותר מה על כזית מצה וקורך. יאכל קצת, ייקח קצת, חתיכה קטנה עם מצה ועם זה, ויעשה את הקורך עם קצת. אבל סתם אדם, מוציא מצה אוכל כזית, קורך אוכל כזית, אפיקומן עוד כזית, וזה שעורך את הסדר, טוב שיוכל שתיים במוציא מצה. כן? יש לנו שתי ברכות על הלחם בליל הסדר. המוציא לחם מן הארץ, כי המצה עכשיו זה הלחם שלנו, ועל מצוות אכילת מצה בלילה הזה. אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על אכילת מצה. עכשיו, יש מצווה לאכול לחם משנה. פסח זה יום טוב, יום טוב אוכלים לחם משנה. שבת ויום טוב, מברכים על שתי לחמים. יום רגיל, יש לך 10 פיתות פה, קח אחד, ברך המוציא, תאכל. שבת, קח שתיים. למה? זכר למן שהיה יורד ביום שישי לחם יומיים. היה יורד ביום שישי בשביל יומיים. שבת בבוקר לא? גם, שבת בוקר, צהריים, הכל. שתיים חייב? כן. כל סעודות שבת. וגם כל סעודות יום טוב. עכשיו פסח זה יום טוב. צריך לאכול שתי לחמים. לקחת שתי מצות שלמות, אבל גם מצווה לאכול מצה של לדעת שהיא לחם עוני, ואני אין לו לחם שלם. אז לוקחים מה השבת? אתה מגדיל את השבת? זה השבת שלך? זה יהיה יום החול שלך. זה השבת שלך? זה היום חול שלך. כן, תחליט מה אתה רוצה שיהיה היום חול שלך. זה או זה, איך אני מגדיל? תגדיל את השבת, תפאר את השבת. יש עונג שבת ויש כבוד שבת. כבוד שבת זה מה שאתה מכין לפני שבת לשבת. עונג שבת זה מה שאתה מתענג ביום השבת. עונג שבת זה כבוד השבת זה הבגדים, זה האוכל שאתה מכין, השולחן שבת. מה שאתה עושה, מה שאתה משקיע בשבת. עונג שבת זה מה שאתה מתענג בשבת. אוכל, נח, שר, זה עונג שבת. עכשיו נתנו עצה לבוחרים איך להתעשר. ומה יפה בזה? מה אומרים לך? איך תתעשר? תתענג בשבת. תכבד את השבת. תראו מה כתוב בתורה. כתוב בשבת, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. שואל אור החיים הקדוש, לא היה צריך להיות כתוב, כי ששת ימים עשה אדוני, כי בששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. כשאתה אומר, כי בששת ימים, שהשם ברא את העולם בששת ימים. כשאתה אומר, כי ששת ימים ברא השם, כאילו השם ברא את השמיים ואת הארץ לשש ימים. אז למה השם כתב, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ? תגיד בששת ימים. כל פעם מחדש. אומר אור החיים, העולם נברא לשש ימים. מי נותן לו כוח לעוד שש ימים? שבת. מגיעה שבת,
עכשיו נהיה שש ימים. השם ברא את העולם לשש ימים. כי ששת ימים עשה אדוני את השם את הארץ. אז איך נהיה עוד שש ימים? שבת. עכשיו, מה יהיה גודל הששת ימים? גודל השבת שאתה משפיש. גודל השבת. תמיד תשימו בבית מטבע כזה, יש גם כאלה, יש כאלה שהשבת שלהם כזה, מכבה את כל האורות בבית, שם את הבית מעל השולחן, זה השבת שלו, כזה, הוא מתקמצן גם על מה? על האור. תזהרו, הרבה אצל הבוכרים יש את זה. אני מכיר, נכון? הרבה בוכרים, אני הייתי שלום בית אצל בוכרי אצלי בבית כנסת, באתי אליהם הביתה בצהריים. המטבח הוא פנימי, לא מדליק האור. אומרת הרב, אני לא יכול, הכל עצוב לי, הוא עושה הכל זה, הוא דוברמן כזה. הוא זה, והוא לא זה. אז אמרתי לה, קודם כל, גברת, את יכולה להדליק בבקשה את האורות במטבח? הדליקה את הסלון גם, נהיה אור. אמרתי לה, תראי גברת, תראי איזה אור יכול להיות לך, ותראי באיזה דיכאון את נמצאת, תדליקי אורות בבית. גם אור עושה שמחה. תדליקי אורות, תהיי ככה, אף פעם את לא מכבה. אמרתי לה, תראי, כל האור הזה, לדים, היום הכל לדים. כמה יעלה לך כל זה שידלק כל היום? 5 שקל. אולי 30 אגורות. מה פתאום? לא, כאילו, אני מקבל כל השבת. גם, 30 אגורות. 3 מנורות לדים, אולי 30 אגורות. אולי. אולי 30 אגורות. אם מזגן דולק כל היום, כל הלילה זה שקל. כל היום וכל הלילה, מזגן 3 כוח סוס, 4 שקל. מה זה? אמרתי לה שהיא תבין גם שהיא לא מבזבזת, שלא תפחד. פתאום אולי יש לאדם איזה קמצנות או משהו. לא אומרת, תדליקי אור. תדליקי, תסמכי את עצמך. לא להישאר ככה. איך הגענו אליה? מה דיברנו לפני זה? שאמרת להגדיל, לא בשקל, לשים חמש זה. גם עם האור. אמרתי לה, עם האור. תסמכי את עצמך, שימי מוזיקה, תעשי. אדם שהוא... האור, יש כאלה שחיים ככה בשבת גם. אתה לא משתמש בחדר בבית, תדליק את האורות. לא חדר שינה שאתה יושן ב... אבל שער הזה תדליק, יש כאלה שכן, גם את זה מדליקים. מדליקים גם את זה, שמים שעון שבת שיחבא. הגמרא אומרת, למה צריך נרות שבת ולהרבות בנרות שבת? כדי שיהיה שמחה. בית שיש בו אור, יש בו שמחה. להדליק אורות, לא להתקמצן. 3 מנורות לדים, אברהם. 3 מנורות לדים דולגים כל היום, כמה עולה? תלוי איזה עוצמה, לא? 60, כמה? 20 ועד? 20, 100 ועד. 40 ועד. 3 מנורות של 100 ועד. לדים, לדים. איזה 100? למה אתה? זה לדים. איפה יש לי? ואיך על הרחוב, נו? 100 ועד. מה? 3 100? כן. כמה יעלה כל השבת? כל השבת זה... 24 25 שקל 20. זה 300 ועד. 300 ועד. 100 ועד 20. 100. שקל 20, אז 360 יעלה. זה יוצא 2,000 ועד לכל השבוע, נגיד. 2,400 ועד, שקל 30, שקל 40. 100 ועד. כמה עולה הלדים? כל קילו ועד 60. למה נהיה חשמל הרבה ככה? זה יום יום, 30 יום רצוף. זה וזה וזה. לא, יש לך תנור, יש לך מתגרש. יש לך דברים מסביב. גם הרבה ידעים, יש לך דברים. אנשים לא יודעים את זה. אגב, גם עולה. יש אנשים חבר'ה, זה הימי חול שלהם. יש אנשים, זה הימי חול שלהם. גודל כזה, הבדלים גדולים. והכל תלוי בשבת. יש אדם, נולד מזל גבוה. הוא נולד כבר עם גדול, הוא התחיל עם גדול, זה לא משנה השבת שלו גם. הוא מזלו גדול, אבל אדם יכול מה אפילו עם מזל קטן, תגדיל את השבת, היא תגדיל לך את המזל. דבר אחד הקדוש ברוך הוא צוחק על הצדיקים לעתיד לבוא. ומה הוא צוחק עליהם? שבאים הצדיקים ואומרים, ריבונו של עולם, הבאת אותנו לעולם, למה לא נתת לנו עושר? הקדוש ברוך הוא יושב וצוחק. אני לא אמרתי לך, תשמור שם, תפאר את השבת, תהיה לך עושר. המדרש. ודבר אחד יושב הקדוש והוא צוחק על הצדיקים. אתם אומרים למה לא נתתי לכם? אתה יכלת להיות גם הצדיק וגם עשיר. למה לא השקעת בשבת? תשקיע בשבת! תקנה לכבוד שבת! תפאר את השבת! בשבת הזה קונים רואים סיוט. בשר טוב, תעשה הכל. חמי זיכרונו לברוך. לא קשור.
חמי זיכרונו לברכה, חמותי הייתה מבשלת המון, גם סבתא זיכרונה לברכה הייתה עושה סיר 50 איש. היינו באים, 6 משפחות, כל הילדים, הדודים שלי באים, עם כל הילדים איזה 50, היא הייתה עושה סירים ושניצלים, קרוב ל-11 קילו שניצלים, ואוכלים, והיא הייתה מחלקת לכולם לכל השבוע. אני זוכר, כל השבוע היינו אוכלים מהלחם שהייתה, מהאוכל שהייתה מביאה לנו. עושים, גם חמותי הייתה ככה. אז חמי היה, כמה אתם מבשלת? כשאני נהייתי חתן שלהם, אז הוא הכיר אותי בתור בן, הוא אומר לי, משה, זה טוב מה שהיא עושה, כל כך הרבה מזגזת, אמרתי לו, כן. עוד השבת, הגמרא מספרת סיפור, רב חיסדא היה אדם עשיר מאוד, והיה לו, הוא האריך ימים 90 שנה, והיה לו המון נכדים. אז כל ערב שבת היה שוחט, מה? כבש לכבוד שבת. כן? כבש לכבוד שבת. פעם אחד הנכדים שלו אמר לו, סבא, בשביל מה אתה שוחט כבש עליהם? נשאר 13 כבש במוצאי שבת. אמר לו, טוב, אז אל תשחוט. בא אריה, טרף את הכבש. אמר לו, רב חיסדא לנכד, אתה רואה מה עלתה לך, מה? קמצנותך? אתה לא רצית שהשבת תאכל, אז אריה אכל את הכבש. הכבש לא שלנו. אנחנו עם הכבש הזה עושים כבוד להשם. אתה לא רוצה, זה ילך לאריה. שבת, מה זה שבת? שאלה באמת, מה עושים עם מה שנותר? אה? תוכל באמצע שבוע, מחלקים למשפחה. אבל אתה אומר שמיום ראשון עם הסיפור ההוא, כבש קרה ואחר כך ביום שני קנה יותר כבש. מחלק למשפחה, מחלק לאיזה משפחה נזכר, שולח לאברכים ומה? לכולל, יש כאלה שולחים לכולל, בעלי משפחה. למה? גם. אדם בבית שלו לא יעשה לו מצומצם. אדם חי גם כן זוג, צעיר והכל. גם יעשו כזה בשפע, תעפה עוגות, תעשה חלות והכל. תעשה שהשולחן יהיה מלא, תביאו מה, תקני גלידה, קני עוגות, תוציאו. אני בהתחלה שהייתי אברך, לא היה לי הרבה. הייתי מוציא על שבת אולי 100 ומשהו שקל. היום כבר אתה מוציא על שבת קרוב ל-1,000. אתה מתחיל כבר את הקניות מיום שני, אישה הולכת. והשלמות שהולך לך ביום שישי, הולך לך עוד איזה 600 שקל השלמות. מה חוץ מאשר היא קנתה, באים הילדים, באים הנכדים, באים זה, אתה יושב על השולחן, קרוב ל-1,000 שקל שמת. וזה חוץ מאשר מה? עוד יש נלווים שאתה לא שם לב. כן, כל מיני דברים, ואתה מוסיף. פתאום טובה, באמצע השבוע, באמת נהיה לך בכמות הזו. וואי, יושב מלא לך את הכיס. עכשיו אני התחלתי להוציא הרבה, אני מוציא בכיף. אתה מוציא, אה? שמכניס לך עוד. פתאום אתה קולט, אה, זה עובד, המטבעות האלה עובדות, בום, אחד על אחד. כמה שאתה שם על השבת, בום, מתמלא לך בכיס ככה. רוצה את העוד, אה? מתמלא לך עוד. אה? עולה, תנסו, תראו. תוציא, תגמור את הארנק ביום שישי. באמת. יש לך בארנק מזומנים? תגמור. כמה יש בארנק הרב? תגמור ותוסיף עם הדיירקט. תפקיד, אתה מכניס לעגלה ואומר לכבוד שבת קודש. תכניס גם ליום ראשון קצת גלידות ואלה. זה שכל יום קנה כבש, אכל, קנה... מאיפה היה לו זמן לעשות קניות בכלל? מה עם הזמן לעסקים? הוא היה טבח, שוחט. זה ככה שמאי, שמאי אומר, מיום ראשון לשבת. מיום ראשון תתחיל להכין לשבת. איך? ככה היה עושה שמאי. הלל אומר לו, ברוך אדוני, יום יום ימוס לנו. ביום שישי השם יזמן לך טוב לכבוד שבת. לא צריך מיום ראשון לדאוג. שמאי אומר, מחד שבתה לשבתה. מיום ראשון לשבת. הלל אומר, ברוך אדוני, יום יום ימוס לנו. כל יום השם ייתן את שלו, תוכל את של היום, יום שישי השם יזמן לך, הלל אומר לו, תתחיל מה? מיום ראשון, נמצא כל אכילותך לכבוד שבת, הלוא שאתה לוקח את הכבש, היום קנית ביום ראשון, אמרת לכבוד שבת, ביום שני מצאת יותר שמן, אז למה אתה אוכל את זה? כדי שההוא יישאר לשבת, נמצא כל אכילותיך לכבוד שבת, אתה אוכל כדי שההוא יישאר לשבת, כן? פסח ינקלה, בואו נסיים בזה חבר'ה, ואני מבקש שתיקחו ממכם, ממה שאני אומר עכשיו, אפילו טיפה לחיים, בסדר? הרבי מחב"ד, הרבי האחרון, שאלו אותו, כבוד הרב, אתה
מלמד אותנו לחיות בעשירות ולקנות בגדול ולהתפלל בגדול, לא לבקש קצת, אבל כתוב, פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, חיי צער תחיה, ועל הרצפה תישן, ותורה תלמד, ואם אתה עושה כן, אשריך בעולם הזה וטוב לה. אז איך כבודו אומר לנו עשירות ועשירות? אמר להם בניי, זה היה איפה? בגולה. אבל כשבאנו לארץ, בגולה זה היה סוף, סוף הגלות. אנחנו בתחילתה דגאולתה. כיוון שאנחנו בהתחלת הגאולה, אנחנו צריכים לחיות גאולה, לדבר גאולה, לעשות פעולות של גאולה. ואז אנחנו נשפיע על עצמנו גאולה. כשאתה לא עושה, אז מה? אתה צריך בגדול. אתה צריך לבקש בגדול. אתה צריך לדבר על גאולה, אתה צריך לחשוב גאולה. וכשאתה לא פועל, זה לא בא. אתה צריך לפעול ככה. להיות כזה, שבן אדם לא חושב על מה להתפתח בפרנסה וזה. אז זה עובר לידו והוא לא ייקח את זה, כי הוא לא רוצה את זה. איך כן? נדבר על זה, חושב על זה, מתנהג בצורה הזו. אז ממילא זה בא גם. מהרבי, אדם צריך לחיות בגאולה. אתה לא יכול כל השנה כמו חבדניקים? לפחות חודש ניסן, תחיה כמו גאולה. תדבר גאולה, תפעל בגדול, תבקש בגדול. אתה לא יכול את זה? יעקב, אתה לא יכול את זה? לפחות ליל הסדר. מה יעקב? החבדניקים אלופים בכל העולם. כן, כן, ככה עושים. הם ככה עושים. אוליגרחים, אני לא יודע מה זה, אתה בא, אתה אומר מה זה? השם נותן להם. הם מתנהגים גאולה. מתנהגים כאילו הם... זה בעצם מחר. והם פועלים ככה. האירועים וזה, אתה רואה את המשפחה הכי הכי מטופס של הבסט. בלבוש ובזה. הם גם מבקשים גדול, פועלים גדול, עושים גדול. ואתה מתנהג בגדלות, ואז זה יביא לך גדלות. זה הדיבור של הרבי. אנחנו לא, הרבי לא איתנו לחזק אותנו. אבל לפחות ניקח אותם לחודש ניסן, ככה תתנהג. אתה לא יכול, תעשה את זה בליל הסדר. ליל הסדר, תתנהג גאול. הרב שלי היה לובש תלית קטן, שם סטנדר, עומד כל ליל הסדר, מנחה את ליל הסדר. אתה לא מוזג יין לעצמך, מוזגים לך, תרגיש גאולה. תתנהג כמו מלך, תסב כמו מלך. לילה אחד לפחות בשנה. חמתיתי פסקה עליי, מה קרה לך? אני עליך חמתי. אני עושה את זה שנה שנה. אחי הגדול פעם מסתכל עליי, מה? אמרתי לו, רובן, תעשה גם אתה. מלכות, להתנהג מלכות בלילה הזה. זה ימשוך עליך מה גאולה. חודש ניסן אם תעשה את זה. אני כל חודש ניסן, אני הולך בית כנסת, אני הולך חזק. שחרי, מנחה, הרבי. איפה שאני הולך, אני גונב את מה? למה? אתה הולך חזן, זה כמו הקרבת הקורבן, זה כמו יום טוב שלך. אתה שליח ציבור, אתה הולך חזן. עכשיו החתן שלי סיפרתי לו את זה, הוא גונב לי. גונב לי. פתאום לעוד האור הוא עולה. ליאור, בסדר. אני עושה לו את זה במנחה. הוא עושה לי את זה בשחרי. ותגנוב, תגנוב, תגנוב. אדם, תהיה, אתה מלך. מוזגים לך יין, שתה בעשבה. תקרא את ההלל בגאווה כזאת. תתנהג כמו מה? גאה, גאה, אתה גאה להיות מה? יהודי ובן השם וגאול, גאול, תתנהג בגאולה. זה ימשוך עליך גאולה. ואם זוג נעשה, שאלה. כל אחד מוזג לאחר. יהיו אחד לשני? עם מי אתה? במשפחה. עדיין לא יודע עם איזה משפחה. משפחה. עוד לא החליטו. ככה, זה הלכה, צדיקים. אתם עושים את זה? לא מוזגים, אדם לא מוזג לעצמו בליל הסדר, מוזגים לו, כמו גאולה. יושב בהסבה או שאתה שותה. לא, שמישהו עם זוג לא נותן לאף אחד בגלל, אני מוזג לעצמו. אמרנו, ליל הסדר לא ככה. בדרך כלל, אבל... יהיה רבדניק בלילה הזה, זה הלכה. מה עושה? אבא לכולם? כמו שנהגו אצל סבא שלי וסבתא שלי, שהם עושים כמו שכל אחד, הפוך, מוזגים לו. סבא היה מוזג הזה. בסדר. ברוך אדוני לעולם.